המוזיקה היהודית פורחת כבר הרבה הרבה שנים, הז'אנר, התת-ג'אנר שלה, מוזיקה השחורה, ההיפ-הופ, הרגי, לא כל כך. אפשר לומר שמתיסיהו הוא הראפר היחידי בעולם שהוא עדיין יהודי, חוץ מאבירם תמם. שלום אבירם. שלום וברכה. האלבום שלך, כמו שסיפרת לי ככה בשיחה לפני, אמור להיות אלבום של מוזיקה שחורה. מה שקרה באלבום שלי זה דבר מאוד מעניין. משיר לשיר יש כל כך הרבה שוני. יש הפקות שהן הפקות רוק לגמרי, ויש הפקות שהן פאנק. זה שונה. גדות צורה של חגורה, כחול מהשמיים, שמחה שבעיניים, לא כל יום על כאן ראפרים, אבול יום באוזניים, עוד מגרם שורה, כל אחד בהפוכה, עוד מישהו שם מהקהל, צועק לשם שמיים, תנו לו בקביים, מסיבה, דור הבוקר, שמח כאן משניים, שברמן וגם טוקר. אני לא מגדיר את עצמי כראפר או נכון להיום, מה שמרגיש לי טוב זה... אתה פשוט עושה. בדיוק. יש מקום בכלל למוזיקת ראפ ומוזיקה שחורה במוזיקה היהודית? אי אפשר להצביע על נקודה מסוימת ולהגיד, זהו, מכאן רק את זה אפשר לעשות, והבחור דתי או יהודי לא יכול להתעסק עם זה. אם אתה מביא מסר מסוים שהוא רוחני, שהוא נועד להביא משהו טוב לקהל, לרגש, גם להכאיב באיזשהו מידה, לשמח. כשהלב בוכה, מחפש מקום חדש להסתתר. כשהלב כואב ומקווה לטוב כל יום שיסתדר. כשהלב בוכה ומחפש מקום חדש להסתתר. כשהלב כואב ומקווה לטוב כל יום שיסתדר. כשכואב לי בלב אני מחפש להתעלם מהמציאות, מהקריאות ומהרווח ביניהם. דבר אחד אני יודע, אלוקים אותי שומע כמו תפילותיו של ילד זך, את הלב זה קורה. לגביי כבן אדם קשה לי מאוד לכתוב שירים שמחים. לא יודע למה. תמיד אני כותב משהו מרגש, כי אני גם כולי ריקשה כזה. בן אדם שחושב דרך הלב. וכל העניין שלי זה לתת לך להבין מה אני רוצה. לא לדבר אליך בצורה כלילה ושטחית, אלא קצת להיכנס יותר לבשר. להבין מה קורה באמת בשיר הזה. ירושלים שלי, על חומותייך תיבני. או ירושלים שלי, אם אשכחך תשכח ימיני. כמעט ולא נשאר. השיר הזה כתבתי אותו בערב תשעה באב. זה איזשהו בכי על ירושלים, שבאמת מה שקרה כאן עם בית המקדש. אין מצב לצחוק. בדיוק, זה מה שכתוב גם בגמרא, שמאז שחרבה ירושלים אפילו אי אפשר להעלות את החיוך. אנחנו מתעלמים בזה כי אנחנו לא נוכל לחיות בצורה נורמלית, אבל להיזכר בזה אפשר. אחתי בני, או ירושלים שלי, אם אשכחך, תשכח ימיני. מחוץ לבית אני יושב ובוכה ומסתכל לשמיים כמו ילדה עבודה. השכינה לבדה זועקת בתפילה, זועקת בתפילה. שחור לבן, הסינגל החדש לאבירם תמם. נזכיר לכם שחמישה עותקים האלבום הזה יוגרל בין כל מי שייתן לייק לכתבה הזאת. הסצנה היהודית, שבוע הבא, באותו מקום. תוכנית על אמונה, רוחניות ומוזיקה טובה, ואיך עושים שלום בין דת ומדינה, ואיך לומר את האמת ולהוריד את המסכה, ולא אשכח את הצלם במה יורך וכל ההפקה. גם בשביל חמש דקות שווה לבוא שעה. תודה על הפרגון, קבלו פרגון בחזרה. תודה.